עצמו את הדרך הישרה, את הזהירות הגדולה ואת הזריזות היתרה בכל ענייני המלחמה, ולהיות שקוד לקנותן באופן כל כך יסודי עד שתהפכנה הן לו לקניין נפשו ממש. את המשפט הזה סימן אחיה דסקל, השם ייקום דמו, בספרו מעשה מלחמה של הרב עודד וולנסקי. התכנסנו כאן היום רבני, מורי ותלמידי ישיבת יבנה בחיפה לחלוק כבוד לזכרו של בוגר הישיבה אחיה דסקל, השם ייקום דמו, אחיה שחרט על ליבו את משימת חייו להיות לוחם עבור עם ישראל, קידש את עצמו לכך ועלה על מזבח נשמות עם ישראל. נלמד כולנו מדמותו המיוחדת, נשפר את דרכנו בעבודת השם, ויהיו הדברים שהוזכרו כאן לעילוי נשמתו. אנחנו מכבדים להזמין את כבוד הרב אליהו רחמים זני שליטה, רב קהילת אור וישועה בחיפה, ורבו של עמוס, אביו של אחיה. כבוד כל הרב. ברשות כבוד ראש הישיבה, הרב הרשקוביץ, הרב שמיר, כל הרבנים כולם, לפי כבודם ומעלתם, להגיד כמה מילים בשערות קשות כאלו למשפחה, שערות שאין סבל גדול ממנו, זה לא דבר פשוט. איך אנחנו כיהודים מאמינים יכולים להתמודד עם ניסיונות כל כך מרים? ישנה דרך אחת עתיקה בישראל, ולא מהיום ולא מאתמול, לזכור את מה שעבר על עמנו במהלך ההיסטוריה. ואנחנו עברנו קשות מאוד. המסירות נפש לא התחילה מאוחר, היא אפילו לא התחילה בשעה שאנחנו היינו תחת עול גויים ובגלות. התחילה אפילו במה שאנחנו קוראים בימינו בתורה. משה רבנו הראשון אמר מסירות נפש. הוא יוצא להגנת האח שלו שהוא אפילו לא מכיר, בקושי הוא יודע עכשיו שהוא בן ישראל, יוצא להגנת האח שלו, מחסל את האויב ונאלץ לברוח 40 שנה כדי להימלט על נפשו, וזה ממשיך כל ההיסטוריה. והמסירות נפש הזו הייתה תמיד בשם השם, לא רק בשם הגנה על עמנו, אלא בשם ההגנה של מה שהעם שלנו מייצג, בשם אמונה עמוקה בשם, בשם אמונה עמוקה בתורה. והדבר הזה בא לידי איזה שיא מסוים כבר במרד בר כוכבא. מה שחז"ל לא מכנים אותו דרך אגב מרד בר כוכבא, הם מכנים אותו שעת השמד. איזה שמד היה שם? עם ישראל נלחם נגד הרומאים, אמנם הובס, אבל למה שמד? אלא בגלל מה שקרה לקראת הסוף של המאבק הזה, הייסורים הקשים והבלתי נסבלים שעברו על עמנו. ואני רוצה, וחז"ל השאירו לנו פה עדויות כל כך מחנכות במסכת עבודה זרה בדף י"ז עמוד ב' י"ח עמוד ראשון. מדברים על שני תלמידי חכמים ומזכירים לנו משהו מאוד מעניין מגדולי רבותינו. ואומר התלמוד ככה: תנו רבנן, כשנתפסו רבי אליעזר בן פרטה ורבי חנינא בן תרדיון, רבי אליעזר בן פרטה פחות מוכר מהציבור, רבי חנינא בן תרדיון יותר, יש אומרים שהוא חמיו של רבי מאיר, כן? אמר לרבי אלעזר בן פרטה לרבי חנינא בן תרדיון, אשריך שנתפסת על דבר אחד, כן? ואוי לי שנתפסתי על 5 דברים. על מה נתפס רבי חנינא בן תרדיון? על זה שלמד תורה, כי ללמוד תורה היה מחייב את האדם במוות. אמר לרבי חנינא ההפך אדוני, אשריך שנתפסת על 5 דברים ואתה ניצול, אוי לי שנתפסתי על דבר אחד ואיני ניצול. שאת עסקת בתורה ובגמילות חסדים ואני לא עסקתי אלא בתורה בלבד. וחיד רב הונא דאמר רב הונא, כל העוסק בתורה בלבד דומה כמי שאין לו אלוה. שהוא נורא, כשאנחנו יודעים תלמוד תורה כנגד כולם, אומר אני נתפסתי רק על תורה, אני אענש על זה.
עכשיו שנאמר, תודה רבה. וימים רבים לישראל ללא אלוהי אמת, כן, מהי ללא אלוהי אמת? שכל העוסק בתורה בלבד דומה כמי שאין לו אלוה. אנחנו פה מתכנסים לעילוי נשמת האחי יד הזקן, השם ינקום את דמו, שעשה גם בתורה וגם בדברים אחרים. בהקשר לזה אפשר להגיד אשריו שהוא לא נתפס רק על התורה, עליו שגם תורה הרבה היה בו, לפי מה ששמעתי עליו. איפה היה רבי אלעזר בן פרתא? הוא היה בטיבריה. התלמוד לא מעריך כל כך הרבה, אבל המדרש מספר שלפני שהתאפזו הם קיבלו מכתבים כבר, הודעה שעומד השלטון הרומאי לחסל אותם. הוא אפילו מפחד להגיד לתלמידים תברחו לפני שיתפסו אותנו. הוא רק ברמז מעז להגיד להם את זה, כך מעיד המדרש. ואחר כך רבי חנינא בן תרדיון, שאומר שאני נתפסתי רק על תורה, התלמוד אומר, מה זאת אומרת פה אתה? הוא לא עסק בגמילות חסדים, ייתכן שתלמיד חכם לא יעסוק בגמילות חסדים? בלתי אפשרי דבר כזה, תלמיד חכם גדול. אז התלמוד אומר שהוא עסק, אני מקצר, הוא עסק בגמילות חסדים, אבל הקדוש ברוך הוא אומר, לא מספיק ביחס למה שהיה יכול לעשות. וזו האשמה כבדה. דבר קטן כזה. עסק בגמילות חסדים, לא רק בתורה. אבל מה שמאוד מעניין זה הדבר הבא. אומר התלמוד, ממשיך אחר כך התלמוד, איך מתחיל המשפט של רבי אלעזר בן פרתא בפני הרומאים. ומספר התלמוד ככה: הגיעו לרבי אלעזר בן פרתא ואמרו לו, מה התעמת ענית? למה למדת? אז הוא אמר לו, איסה יפה היא ספרה, היא ספרה לעשה יפה. אומר להם, אני למדתי ולימדתי תורה בגלל שאנחנו מסורת בידינו שספרה וסיפה ירדו כרוכים מן שמיה. הספר והסייף, הכוונה הנשק, ירדו כרוכים. היום מפרשים את זה בצורה לא נכונה, שצריך לאחוז בשניהם. זה נכון ולא נכון. זה לא נכון מבחינת הכוונה פה. מה הכוונה היא ספרה, היא סייפה? הכוונה היא, הקדוש ברוך הוא אמר, או אתם לומדים תורה או שאתם תשלמו בחייכם. זה או, אבל זה נשק נגדנו, זה לא נשק שלנו. כן? אז ככה הוא מסביר מה אתם רוצים, הקדוש ברוך הוא ציווה אותנו, אנחנו צריכים ללמוד תורה, ואם לא, אז הוא מפנה את הנשק, אז לכן למדתי. בסדר? טוב, אחר כך תופסים את רבי חנינא בן תרדיון ואומרים לו, למה אתה עסקת בתורה? הוא אומר, כאשר ציווני השם אלוהי, מה אתם רוצים ממני? כאשר ציווני השם אלוהי, כן? גזרו עליו לשרפה, על אשתו להריגה ועל ביתו לקובה. עכשיו, בשעה שיצאו שלושתם, וכאן אנחנו מגיעים לנקודה כל כך חשובה לנו, בשעה שיצאו שלושתם צדקו עליהם את הדין. הוא אמר, הצור תמים פרעולו, ואשתו אמרה אין אמונה ונעבל, ביתו אמרה גדול העצה ורב העליליה, אשר עיניך פקוחות על כל דרכי איש. אמר רבי גדולים צדיקים הללו, שנזדמנו להם שלוש מקראות של צידוק הדין בשעת צידוק הדין. הגדלות של אדם מישראל זה כאשר, הגדלות המיוחדת, לא סתם, זה כאשר בשעה הקשה ביותר, שהוא צריך למסור את החיים שלו, הוא מוצא בדיוק את הפסוקים שמבטאים את האמונה העמוקה ביותר. בשעה שהצער הוא אדיר ביותר לבטא עד את האמונה הגדולה ביותר, זה אופייני לגדולים בתוך עמנו. ועכשיו אני אעבור למשהו אישי כדי אולי לבטא יותר מה שהייתי רוצה לומר למשפחה וגם לכל הצעירים פה. אני בן פליטת אושוויץ. הסבא שלי, כיוון שהיה ממלא תפקיד פוליטי בכיר בצ'כוסלובקיה, הוא נלקח על ידי הנאצים הרבה לפני כל האחים שלו בצ'כוסלובקיה והונגריה שהושמדו בראשית 44. הוא כבר נתפס ב-42 בגלל מעמדו הפוליטי הבכיר.
ואז באותם הימים עדיין לא לקחו את היהודים למחנות ברכבות בהמות, אלא ברכבות רגילות. לפני שהוא הגיע שמה, כיוון שהוא היה יועץ הבכיר של ראש ממשלת צ'כוסלובקיה, וכשראש ממשלת צ'כוסלובקיה בורח ב-39 מצ'כוסלובקיה ללונדון עם כל הממשלה, והוא מזמין את הסבא שלי להצטרף איתם. טוב, הוא עולה למטוס, וכאשר הוא נכנס למטוס הוא רואה שכל הממשלה נמצאת שם, אבל כולם גויים, והוא היהודי היחיד. הוא אומר, זאת אומרת, פה הם בורחים, אני יהודי יחיד והמשפחה והאחים שלי נשארים פה, לא בורח. אני יורד, מה שיסבלו אני אסבול איתם. הוא ירד מהמטוס. ב-42, כפי שאמרתי, הוא נלקח למחנה טרזינשטט, ומהחלון של הרכבת, המשפחה תומכת בו, הוא אומר, אל תדאגו. כל מה שהאחרים יסבלו, אני אסבול בגאווה. ונהרג שם. אבל יש הרבה יותר מזה. אלו מעשים שבשביל עמנו הם, עם כל הגדלות שלהם עדיין קטנים. היה גר בקריית אתא יהודי חסיד, שהבן שלו היה קצין בצה"ל. אבל שום מה, כפי שקורה לצערנו הרב, התרחק מהתורה. ויום אחד, אבל לא עשה את זה בידיעת האבא. אבל יום אחד הוא שמע שהוא התרחק מקיום תורה ומצוות, הוא החליט שיעשה משהו כדי להחזיר. הוא הזמין, נודע דרך חבר שלו שהתרחק, הוא הזמין את החבר, הוא אומר, תעשה לי טובה, אני רוצה לתת לך מתנה שתמסור אותה לבן שלי. מה הייתה המתנה? זוג של תפילין, אבל לא של תפילין רגילות. הוא כתב, צירף לתפילין האלה מכתב, ואמר לו, בני, שמעתי שהפסקת להניח תפילין, אז אני שולח לך זוג תפילין עם היסטוריה מיוחדת. למי שאינו יודע, יש יהודי אחד שהצליח להכניס בסתר זוג של תפילין באושוויץ. אבל היו כל מיני חלקים במחנה באושוויץ. התפילין האלה היו במקום מסוים, והיו יהודים בחלקים אחרים שרצו להניח תפילין. מתי היו יכולים להניח תפילין? מי שהיה נתפס היה מועמד במקום. אז היו צריכים להניח תפילין בלילה. לא משנה מבחינה הלכתית מה המשקל של הדבר הזה, אבל זה מה שעשו במסירות נפש. 10 יהודים בלילה עברו את הגדר תיל בלילה, שחרש אותם כדי להניח תפילין בלילה. אמר לו, הבן זה התפילין האלה. אין צורך להוסיף מילה, הוא גם לא הוסיף מילה. אנחנו העם הזה, שבשעות הקשות ביותר, בשעות שאנחנו סובלים בצורה לא רגילה, לא נשברים מבחינה אמונית. אנחנו מבטאים אמונה עוד יותר גדולה, עוד יותר חזקה. זה כוחנו וזה מה שעושה עצמנו, עמנו. מאז ומתמיד, בשעות הקשות ביותר הוא גילה את העצומות נפש שאין במקום אחר. ועכשיו להזכיר, שכחנו שבקושי לפני 80 שנה שילמנו 6 מיליון קורבנות שנטבחו כצאן לטבח. עכשיו יש לא מעט משפחות סובלות. אבל איך אפשר להשוות? הם פה לא סובלות בגלל שהם קורבנות, אלא בגלל שהם בגאווה שאין כדוגמתה. במסירות נפש עילאית הלכו ללחום בעד עם ישראל, להציל אותו, להגן עליו, בלי פחד. הדבר הזה, רבותיי, הוא לאין ערוך יותר גדול מכל מה שנעשה בשעה שהיינו קורבנות. אני נאלץ לצערי הרב כרב להזדמן בכל מיני מציאות ואירועים קשים כאלה עם כל מה שקורה, ואני משתדל דבר אחד לשים את הדגש עליו.
לא מדובר בהרוגי מלכות, לא נכון. הרוגי מלכות זה קטן על ידם. הרוגי מלכות זה אדם שנלקח למוות תחת עול של גויים בניגוד לרצונו וטובחים אותו רק כאשר הוא יהודי. פה מדובר ביהודים שמרצונם הלכו להקריב ולסכן את החיים שלהם בלא פחד מיוזמתם, והרבה פעמים ללא חובה. מילואיניקים למאות אלפים התייצבו ולעשרות אלפים התייצבו בלי שהתבקשו אפילו להגיע שמה. אז לכן פה זה מישהו, זה אנשים שהמעלה שלהם היא 1000 קומות מעל הרוגי מלכות. זה אנשים שבמסירות נפש הרגילאית שלהם ביטאו את האמונה הגדולה ביותר, לא רק שלהם, של כל עמנו. ואם יש איזה נחמה פורטה למשפחה, כן, משפחה של מסירות נפש כולה, ואבא המגדיל לחיים טובים, אנחנו מכירים עשרות בשנים, קשורים עשרות בשנים, ואת המסירות נפש הזו שהיא יונקת רק מאמונה בקודש של עם ישראל, כן, היא ביטוי לא רק של אמונה פרטית אלא של אמונה של כל עמנו. ומזה שום עם ולשון לא יוכלו לנו, ובזכות אנשים כאלו הקדוש ברוך הוא ירחם על עמנו ויביא את העם הזה לניצחון לא רק בשדה הקרב אלא לניצחון רוחני שיחזיר את האמונה לכל העם מתוך הראייה של אנשים הקשורים לתורה שנשרו את עצמם, ואנחנו כבר רואים את זה בשטח. אז לכן עם כל הצער אנחנו צריכים להגיד למשפחה שיש להבחין ולהבדיל בין הצער הפרטי ובין המציאות הכללית. ברמה הפרטית זה סבל שאין לו סוף, אין לו קץ, אבל ברמה הציבורית את ההקרבה שלהם היא זכות עצומה בשם כל עם ישראל, וזה יהיה להם להגנה להם, להגנה על כל עם ישראל, ללימוד זכות על כל עם ישראל. למה הקדוש ברוך הוא החליט שזהו אחר נלקח? אלו דברים שרק אחרי 120 נדע לה. שם אנחנו לא מעזים להתערב ברמה הפרטית, אלא ברמה הציבורית זה משהו אחר, ושאנחנו נדע שמה שהם עשו לא היה כדוגמתו כבר מאז דוד המלך. את המסירות נפש שמראים בעלי אמונה היום זה אלפי שנים שלא ראינו כמותה, וכפי שדוד כונן על יהונתן אנחנו יכולים לכונן על כל האנשים האלה, ונשמתם יצרור לה בצרור החיים את השם ללא צל של ספק, זכותם עצומה שאין לה קץ. תודה רבה לכבוד הרב. מתכבדים להזמין את הרב ירון שמיר, ראש ישיבת יבנה לשעבר, שעזר מאוד לאחיה להתמודד עם אתגרי הלימודים בתיכון ברגישות מיוחדת וליווי משמעותי. כבוד הרב. ראש הישיבה יאיר, מכובדי הרב זיני, צוות הישיבה, תלמידים אהובים, משפחת דסקל היקרה. דוד המלך מקונן על שאול ויונתן אהובו, הצבי ישראל על במותיך חלל, איך נפלו גיבורים. אחי האהוב, אתה היית גיבור בקרב במלחמה וגיבור במלחמת החיים. קשה להספיד ולדבר בלשון עבר על תלמיד קרוב כל כך, שישב כאן איתנו במקום הזה לפני שנים מעטות. אתגרי גיל הבגרות לא פסחו על אחיה. בכיתה י"א נפגשנו במשרדי, ומאז ועד שבועיים לפני נפילתך היינו בקשר בכל שבוע ושבוע בימי שישי. למרות הפערים הלימודים שנוצרו באותה תקופה, בחרת אחיה לאתגר את עצמך בגבורה עילאית, ואת מה שהיה נראה כחסר סיכוי, הגשמת והוצאת בגרות מלאה. את סיפוק הניצחון היה ניתן לראות בעיניך הטובות. במקביל הצבת את אישיותך. תקופה מסוימת היינו חברותא בבקרים, למדנו מדרשים מעצימים, ושמחתי שהמשכת לישיבת ההסדר בקריית שמונה. דיברנו מדי פעם על החיים, על עליות וירידות. אבא ואמא התמסרו אליך ללא גבול, ורצו שיהיה לך את כל הטוב שבעולם. באחת משיחותינו שאלתי אותך מה שלום אבא ואמא.
אמרת לי, הרב אל תדאג, הם יהיו גאים בי. אני אלמד, אעבוד, אקים, משפחה. אבל הקדוש ברוך הוא סידר אחרת. אבא ואמא וכל עם ישראל גאים בך כגיבור ישראל, שמסרת נפשך על הגנת עם ישראל בקרב מול מרצחים ארורים שטופי שנאה ורוע. כשהתגייסת, שלחתי לך את המספר הטלפון של בני. אמרתי לך שהוא בבח גולני סמ"פ ויוכל לעזור בכל מה שתצטרך. אמרת לי שבינתיים אתה מסתדר, וברוך השם הסתדרת בכוחות עצמך, והיית לוחם מקצועי ואיכותי, חבר נאמן, מלא רגישות ורצון לתת את כל מה שאפשר. כשבועיים בערך לפני נפילתך, לא ענית לי להודעות שלי. התקשרתי באחת הפעמים, כן ענית, דיברת קצר כרגלך, התנצלת שאתה לא זמין, כי אתם כנראה נכנסים לעזה. אמרתי לך שמור על עצמך, ושאני אשלח לך הודעות, כשתראה אותם תענה, כך ידע שהכל בסדר. נשארו לך בטלפון 2 הודעות יתומות. בבוקר אמר, אני מתיישב בביתי, שותה קפה, ועובר על הכותרות בערוץ 7 לפני יציאתי לעבודה. פתאום ראיתי את תמונתך. החסרתי פעימה והלב מסרב להאמין. רציתי לחוות איתך את מלחמת החיים, ופחות מות גיבורים. אחיה תלמידי אהוב תחסר לי מאוד, מאז נפילתך נפשי לא יודעת מנוח. איך אפשר לנחם ולהתנחם? אגדה מעניינת המופיעה באבות דרבי נתן מתארת את הניסיונות לנחם את רבן יוחנן בן זכאי על מות בנו. נסיבות האסון אינן ברורות לנו, אך 5 תלמידים נאמנים היו עם מורם הגדול גם בשעתו הקשה כשמת בנו. המשנה מסכת אבות מונה את השבחים שחלק לכל אחד ואחד מהם רבם רבן יוחנן בן זכאי. והאגדה מספרת, כשמת בנו של רבן יוחנן בן זכאי, באו אליו 5 תלמידים כדי לנחמו. נכנס רבי אליעזר וישב לפניו ואמר לו, רבי רצונך אומר דבר אחד לפניך. אמר לו אמור. אמר לו, אדם הראשון היה לו בן ומת וקיבל עליו תנחומים. ומניין שקיבל עליו תנחומים שנאמר וידע אדם עוד את אשתו. אף אתה קבל תנחומים. אמר לו רבן יוחנן, לא די שאני מצטער בעצמי, אלא שהזכרת לי צערו של אדם הראשון. נכנס רבי יהושע ואמר לו, רצונך אומר דבר אחד לפניך. אמר לו אמור. אמר לו איוב, היו לו בנים ובנות ומתו כולם ביום אחד, וקיבל עליהם תנחומים. אף אתה קבל תנחומים. ומניין שקיבל איוב תנחומים, שנאמר, השם נתן והשם לקח, יהי שם השם מבורך. אמר לו רבן יוחנן, לא די שאני מצטער בעצמי, אלא הזכרת לי את צערו של איוב. נכנס רבי יוסי וישב לפניו, אמר לו, רבי, רצונך אומר דבר אחד לפניך. אמר לו אמור. אמר לו, אהרון היו לו 2 בנים גדולים, ומתו שניהם ביום אחד, וקיבל עליהם תנחומים, שנאמר וידום אהרון. אין שתיקה אלא תנחומים, אף אתה קבל תנחומים. אמר לו רבן יוחנן, לא די לי שאני מצטער בעצמי, אלא שהזכרת צערו של אהרון. נכנס רבי שמעון ואמר לו, רבי רצונך אומר דבר אחד לפניך. אמר לו אמור. אמר לו, דוד המלך היה לו בן ומת וקיבל עליו תנחומים, אף אתה קבל תנחומים. ועניין שקיבל דוד תנחומים, שנאמר, וינחם דוד את בת שבע אשתו, ואבוא אליה וישכב עמה ותלד לו בן, ויקרא את שמו שלמה. אף אתה רבי קבל תנחומים. אמר לו רבי יוחנן, לא די שאני מצטער בעצמי, אלא שהזכרת צערו של דוד המלך. נכנס רבי אלעזר בן ערך, כיוון שראהו, אמר לשמשו, טול כלי ולך אחרי לבית המרחץ, לפי שאדם גדול הוא ואיני יכול לעמוד. נכנס וישב לפניו ואמר לו, אמשול לך משל למה הדבר דומה. לאדם שהפקיד אצלו המלך פיקדון, וכל יום ויום היה בוכה וצועק ואומר, אוי לי, מתי אצא מן הפיקדון הזה בשלום? אף אתה רבי, היה לך בן, קרא תורה, מקרא, נביאים וכתובים, משנה, הלכות ואגדות, ונפטר מן העולם בלא חטא. ויש לך לקבל עליו תנחומים כשהחזרת פיקדונך בשלום. אמר לו רבן יוחנן, אלעזר בני, ניחמתני כדרך שבני אדם מנחמים. נחמתו של רבי אלעזר שונה משל קודמיו. הוא מושל למשל באוזני רבי יוחנן בן זכאי, משל האדם שהמלך הפקיד בידו פיקדון. מצב זה מלחיץ את האדם. הבוכה בכל יום מקווה שיצליח להשיב את הפיקדון בשלמותו למלך. הנמשל הקדוש ברוך הוא הפקיד בידי רבן יוחנן פיקדון את בנו. רבן יוחנן זכה להשיב את הפיקדון בשלמותו, מכיוון שהבן למד מכל ענפי התורה. תורה, נביאים, כתובים, משנה, הלכה ואגדה.
וזכה להיפטר מן העולם בלא חטא. דברי רבי אלעזר השפיעו על רבן יוחנן בן זכאי. הוא עומד ומנשק את רבי אלעזר על ראשו ואומר לו שזכה ממנו לנחמה כדי שבני אדם מנחמים. אחיה הגשים את ייעודו בעולם. חינכת אותי להאמין באדם ובכוחות שלו. התרגשנו במסירות הנפש שלך לחבריך ולכלל ישראל מתוך לב טוב, חיוך ביישני ועיניים מהירות, החודרות אל הלב. כשביקרתי אותך בישיבה בקריית שמונה, ראיתי אותך רציני ונבנה רוחנית, לומד נהנה מלימוד התורה, זורח משלמות פנימית, נגעת בכל ענפי התורה, עסקת בגמרא, בהלכה, בהגדה, במחשבה, בתורה ובמשנה. אחיה השאיר עקבות ערכיות ורוחניות בין דפיו שנמצאו בחדרו, וכדרכו הציב מטרות לעצמו, והיה חדור בעקשנות להגשימם, מחשבה טובה המצטרפת למעשה. עמוס ושלומית היקרים, אין הרבה מילים לנחם הורים הקוברים את בנם. אחיה מת על קידוש השם, העם והארץ, מת בשלמות גדולה, ועכשיו הוא הכי קרוב לכיסא הכבוד, ומשם השלחנו מאורו, שיהיה לנו כוחות להמשיך כמו נר המאור שדלק במנורה כל יום ויום בית המקדש ואיר את העולם. כך הוא יהיה בתוכנו חי ולא מת, יום יום מאיר בכל מעשה ומעשה, נשאב ממנו כוחות טהורים לכלל ישראל, כוחות של הרוגי מלכות. בימים אלו, מילותיו של ישעיהו הנביא שנכתבו לפני אלפי שנים, מדברות אלינו כאילו נכתבו ממש בשבילנו. בילה המוות לנצח, ומחה השם אלוקים דמעה מעל כל פנים, וחרפת עמו יסיר מעל כל הארץ, כי השם דיבר. לאורך כל ההיסטוריה היהודים חוו אסונות וקשיים וחייהם היו ועדיין מלווים בדמעות רבות. אנו זוכים לחיות במציאות של גאולה, אך עדיין חווים את השכול והכאב בעוצמה רבה. ישעיהו הנביא מנחם את העם, הוא מבטיח שבעתיד מצבו של עם ישראל יהיה טוב יותר, והשם ימחה דמעה מעל פניהם, ושנזכה לשמוח בישועה שלמה, כדברי ישעיהו בפסוק הבא. ואמר ביום ההוא, הנה אלוהינו קיווינו לו ויושענו, זה השם קיווינו לו נגילה ונשמחה בישועתו. תהיה נפשו צרורה של אחיה בצרור החיים. אמן. תודה רבה לרב שמיר. טרם נזמין את אביו של אחיה לשאת דברים, נתאחד כולנו באמירת תהילים. ספרוני תהילים יחולקו לתלמידים, מבקשים מכל אחד לומר את פרקי התהילים, להשמיע לאוזניו בנחת. בסיום אמירת כל הספר תהילים, נמשיך בדברי עמוס. אנחנו מתכוונים להזמין את עמוס, אביו של אחיה, לשאת דברים. תודה רבה לכולם, תודה רבה לרב יאיר על כל הארגון וההכנה לכל הדבר הזה. דברים על אחיה. אני אתחיל הקדמה קטנה שאחיה הקריב את חייו בנתינה גמורה. ואחר כך כשנספר את הפרטים אז תראו למה אני מתכוון. והוא עשה את זה כמו שהוא חי את חייו בשנים האחרונות, בשנותיו האחרונות, בשנתיים האחרונות, וזה לאחר עבודת מידות מאוד גדולה שהוא עשה לעצמו החל מי"ב. סיפר הרב שמיר קצת מהדברים, הוא עד אז גם פחות למד, ואחר כך בשלב הוא תפס את עצמו, וכמו שהשקיע בלימוד והגיע להישגים, כך גם הוא עבד קשה מאוד על עבודת המידות שלו ממש, ואני בהמשך נפרט גם את הנושא הזה, ואני אומר את זה כי אם ממשהו מהדברים האלה, לא יודע, מישהו או כמה תלמידים ייקחו את זה ויקחו את זה הלאה לדברים שהם רוצים לקחת מזה, אז השגנו את הערך הזה של הלימוד היום. באופן עקרוני אנחנו משפחת יראת שמיים ואנחנו מבינים לכל אחד יש שליחות בעולם. בדרך כלל הרבה מאוד אנשים אנחנו לא יודעים מה השליחות שיש לנו. יש לפעמים דברים שזה ברור לכולם וכולם רואים את זה, וגם הבן אדם עצמו, לפעמים אחרים רואים והאישיות עצמה לא רואה. אבל בהרבה מקרים לא יודעים את השליחות. לעומת זאת אחיה
אנחנו עכשיו כולנו יודעים את השליחות שלו, והוא עשה את שליחותו, ואפשר להגיד להצטיין, עשה אותו בהצטיינות יתרה. והגיע, כמו שהרב זיני אמר קודם, למקומות הכי גבוהים שיש. רציתי לדבר באמת על הרוגי מלכות, אז זה כבר הרב זיני אמר את הדברים במקומי, וזה הרבה יותר טוב ממה שאני יכולתי להגיד. עוד דבר אחד, נקודה קטנה, אני לא יודע, אולי הרב זיני או הרב שמיר מבינים, אני לא, אבל בכל זאת יש פה איזשהו סנכרון. האחיה נקבר בבית בטבת. בית בטבת היה יום מותו וקבורתו של הרב דרוקמן. זה היה בדיוק שנה למותו. הרב דרוקמן היה גם מורי ורבי, למדתי באור עציון, אבל הוא גם היה סנדק של אחיה. אז גם היה שם מקרה שנאלצנו לדחות ביום את הקבורה. הוא נפטר בפועל, גם זה ביררנו אחרי זה, בכ"ט בכסלו, הקבורה הייתה בבית. אז זו נקודה שחשבתי שראוי לציין אותה. אנחנו ראינו שהעמידות שהנחו אותו בשנים האחרונות, וחלקם הגדול, כמעט כל מה שאני אגיד פה, זה דברים ששמעתי מחברים שלו. זה לא דברים זאת אומרת, אנחנו ראינו, אבל לא התרשמנו ברמה הזאת לשום דבר. אז הדברים האלה בשנתיים האחרונות לפחות, קצת יותר, 3-4 שנים האחרונות, בדיוק גם ככה הוא סיים את חייו. וזה הדברים היפים. עוד דבר לגבי הגבורה. אחיה נהרג בשבוע של פרשת מקץ, והוא נקבר, בסוף השבעה היה בשבוע של ויגש. ויגש זה פרשת הבר מצווה שלו. הרב יאיר שלח לי היום, אני אפילו לא היה לי אצלי את דרשת הבר מצווה של אחיה, שזה ממש מתאים גם לדברים שכאילו מדהים. אני לא אגיד את זה כמובן פה, אבל זה שבת הבר מצווה, אנחנו יום אחרי השבעה, הוא היה צריך לחגוג 20. זה היה הגיל שלו. ויצא כך שהוא נהרג בסוף ספר בראשית. ספר בראשית נקרא ספר האבות, אחד השמות שלו. וגם חג חנוכה, הוא נהרג בנר שישי של חנוכה. ופה משתלב הנושא של גבורת האבות, שבא על ידי פרסום, על ידי זה שהם בעצם פרסמו את הקדוש ברוך הוא נגד כל הזרם של, כמובן שאברהם אבינו התחיל בזה, של עובדי עבודה זרה, ובמידותיהם המיוחדות של האבות מול הרוע והאכזריות המהווה סימן לעם ישראל לדורות, עם גבורת החשמונאים שעמדו איתה לפני כ-2200 שנה נגד מבקשי רעתנו שהיו כבר אז. וזה שוב עוד איזשהו סימן שמשתלב אצלי לפחות במוות הזה של אחיה. יעקב אבינו, שהם בעצם הפרשיות האחרונות, הוא האב שמלווה אותם. אצלו מידת היושר היא מידה מאוד מאוד חזקה, וכמובן יושר וצניעות מלווה את כל האבות, ובכלל רבותינו, שעשו כל דבר בדרך כלל בגלל שצריך ולא בגלל שמצאו להתבלט או שמישהו ישמע עליהם. וזה דברים שליוו מאוד את אחיה. הוא שנא צביעות, הוא התרחק ממנה, הוא מעולם לא, מה שנקרא, ליקק למפקדים, או גם לא חיפש יחס מיוחד אצל המורים, או כל אישיות שיכל להשיג משהו. ולגבי צניעות, הוא סתם דוגמה שאני לא ידעתי בכלל שהוא קיבל, שמעתי את זה מחברים. הוא זכה להיות מצטיין פלוגתי בבוחן ברור, מי שמכיר את זה, 3 קילומטר, 6 זמנים. וזה סיכה שהוא קיבל, הוא לא ענד אותה מעולם, לא ראיתי את זה עליו, אין את זה אצלו.
זה קטע של צניעות, זאת אומרת, הוא לא התפאר בזה, לא דיבר על זה, לא השתמש בזה, והחיילים שידעו את זה כמובן, כי הם היו איתו, אמרו, מה, אתה לא? אז זו דוגמה של צניעות יחד עם יושר אחיה היה חדור מטרה, ומבחינה זאת שהוא סימן לעצמו מה שמתאים לו, והוא הלך בעקבות זאת, ולא עניין אותו בכלל שהאחרים עושים משהו אחר. ולמרות שחברים טובים שלו, אבל הוא חיפש מה שמתאים לו ולא מה שאחרים עשו. יש שתי דוגמאות יפות לזה. אחת זה כשהם חיפשו, אתם יודעים, בשמינית מחפשים, הולכים לעשות שבתות או ימים בישיבות אחרות, לחפש איפה אנחנו ממשיכים ללמוד. בו היה עם חברים, היה קבוצה של חברים מאוד טובה, שהם הלכו וחיפשו ישיבות, ורובם הלכו לחספין, היו עוד כמה שהלכו למקומות אחרים, והוא החליט שקריית שמונה, ישיבת קריית שמונה הכי מתאימה לו, אף אחד לא הלך לשם מאותו מחזור, יש פה הרבה חבר'ה שהלכו שנים קודמות, אבל במחזור שלו, אף אחד לא הלך לישיבת קריית שמונה, הוא הלך לבד. אמר, טוב, אם זה מתאים לי, זה אני רוצה. ובאמת שמה הוא פרח מאוד והעמיק מאוד את לימוד התורה שלו, וכמובן גם בתקופה הזאת שיפר מאוד את המידות שנדבר עליהן בהמשך. אותו דבר בקטע הזה של ללכת נגד הזרם בגלל שזה מתאים לו, המחזור שלו בקריית שמונה, שהוא שוב היה מחובר מאוד אליהם, וקיבלנו חברים שבאו ודיברו, הקשר שהוא יצר עם הרבה חבר'ה שם הוא שוב לא ידענו, כי הוא לא סיפר לנו על הדברים בין החברים, למרות שהייתי מאוד מקורב אליו ודיבר איתי על הרבה דברים, אבל היו דברים שהוא מידר אותי. אז הישיבה קיבלה את הנחל, וקיבלו ללכת לחטיבת הנחל. לא שחלילה יש לי משהו נגד הנחל, אבל הוא לא רצה נחל, הוא רצה גולני. אז אמרתי לו, ניסינו לברר את זה כמובן, גם עם הישיבה, אם אפשר להעביר אותו להסדר נחל, כי יש הסדר נחל, ישיבת מעלות קיבלה את גולני, אבל הישיבה שלו, קריית שמונה, קיבלה את חטיבת הנחל, אין אפשרות לעבור, לפחות. במה שאנחנו ניסינו והקשרים שיש לנו, לא הצלחנו. אז הוא אמר, טוב, אם אין ברירה, אני אחתום ויתור, אני אפרוש בכדי שאני אוכל ללכת לחיל שאני רוצה. ניסינו לשכנע אותו, אני, בני הגדול, מנשה, שלא עזר שום דבר. אמר לו, תמיד אתה יכול לפרוש, פה קודם תעשה, אתה יודע מה זה לעשות טירונות עם החבר'ה שלך, זה הדבר הכי טוב, זה דבר שהוא, החלק הקשה בצבא זה הטירונות, ואם אתה עושה אותה עם החברים שלך, זה מעולה. לא, אז הוא חתם ויתור והלך לבד לגולני, ולא במסלול הסדר. גולני זה רגיל, כי הוא כבר פרש ממסלול הסדר. אני לא אכנס לכל סביב זה מה שהיה, כי אני לא רוצה להאריך יותר מדי. אבל עוד דוגמה שהוא החליט מה מתאים לו, פעם אחת זה בנושא התורני, פעם אחת בנושא אחר. והוא הלך לפי זה, וגם כשאחרים לא הולכים יחד איתו, הוא לא הסתכל ימינה ושמאלה. מבחינת סדר עדיפות תמיד היה לו ברור, לפחות זה בשנים האחרונות כשאני דיברתי איתו, אז קודם כל היה לימוד תורה, כושר גופני וחברים, מוזיקה והשאר. לגבי לימוד תורה, סיפרתי קצת שישיבת קריית שמונה, הוא פשוט נהנה לשבת וללמוד. חברים סיפרו, הוא לא התגאה, הוא לא סיפר לי את הדברים, אבל הם סיפרו שכשהוא היה לומד, אז היו באים, לפעמים יש חבר'ה רוצים קצת לדבר או זה, עכשיו אני לומד. לימודים יש אחר כך זמן, הוא הקדיש את הזמן ללימוד, הוא למד. ועד שגמרו ללמוד, הוא ישב ללמוד. אחר כך גרו זה, הוא כמובן טיילו ועשו הרבה דברים שם במעבר לזה, אבל זמן לימוד הוא הקדש ללימוד, והוא לא נתן לדברים אחרים להסיח את ליבו, והוא העמיד את האנשים במקום שזה לא עכשיו הזמן לדבר איתו. אני חושב שבעיקר שם ההנאה שלו הייתה גם זה בלי מטלה שהיא חובה, בלי מבחנים וכל זה, זה קטע אחר, זה מתוך רצון, מתוך האהבה עצמה וההתחברות של עצמה. וכמו שהרב שמיר גם אמר, הוא באמת למד שם תחום רחב של דברים,
הרב רונס אמר דברים שהוא ציטט, שמצוטטים אצלו בחדר, אני אדבר על זה קצת גם אחר כך. זהו. מסתבר שלימוד התורה הוא השקיע גם, זה שוב שמענו מחברים, בטירונות, כמה שקשה ולא ישנים וזה, לפני השינה הוא למד משהו. כמובן שבתות, שהוא נשאר שבתות, בדרך כלל שבת, אם זה לא מבצעי כמובן, אז יש שחרור בצהריים, רוב החיילים מנצלים את זה להשלים שעות, הוא הלך ללמוד, הוא הלך לבית כנסת, לבית מדרש, הוא רוצה שלא יפריעו בחדר, לא תמיד החבר'ה שם התחשבו בקטע הזה של עישון ומוזיקה ודברים כאלה, אז הוא הלך לבית מדרש ולמד שם. הוא התחבר מאוד לחבר'ה ממעלות, יש שם, החבר'ה ממעלות, כמו שאמרת לכם, הם קיבלו את גולני, זה חבר'ה של ביינישים ממעלות, והם באו לבקר אותנו, זה בדרך כלל לא קורה, בדרך כלל מכירים טוב את מי שבמחלקה שלך, הם לא היה במחלקה שלהם, הוא היה מחלקה רגילה, אבל הם הכירו אותו כאילו אחד מהם, הם אמרו שהרגישו איתו, כי הוא ממעלות, כי כל זמן לימוד שיכל לשמוע מהם, או להיות איתם, או כשבאו רבנים שלהם להעביר שיעורים, זה דברים שנהוגים בדרך כלל, זה מתואם עם הצבא, הוא היה מצטרף והלומד איתם, והם ממש הרגישו חלק ממנו, וחברים שם אמרו שהיה חבר שלהם לכל דבר. זה הנושא של השילוב, כמו שהרב זיני אמר קודם, סייפה וסייפה. בכלל, בכל הדברים שהוא עשה, הוא ניסה להעמיק כמה שיותר, להיכנס פנימה ולדעת עד הסוף את מה שהוא לומד, אם זה תורה או דברים אחרים שהוא יתעסק איתם. הוא פשוט לא ויתר לעצמו ורצה להגיע. שוב, כמו שאמרתי קודם, זה לא היה דברים שבאו בקלות. הוא היה צריך להשקיע ולהשיג את זה בכוח ובהשקעה גרובה. יש לי פה, רציתי להראות משהו. הבאתי את זה איתי, זה תיק שאני קיבלתי אחרי השבעה מהצבא, מהממקף שלו שהיה איתו בנמר. בגולני הם נמצאים בנמר. בנמר כזה זה כמו טנק מרכבה, רק בלי צריח ויש בו בלי פגזים וכל זה. שמים שם 10 אנשים, מאוד צפוף, ויש כל מיני חוקים, אתה לא יכול לשים פעם, כשאני הייתי צעיר היינו שמים דברים מאחור, מבחוץ, היום כבר לא שמים כי זה נשרף יותר מהר ועלול להתלקח יותר בקלות, וגם על הרצפה אסור לשים דברים כי יש שם רצפה כפולה כנגד מטענים, אז יש להם מעט מאוד מקום לכל אחד לקחת משהו איתו. אז הוא לקח מעט לבנים, מעט איזשהו, היה שם גופייה טרמית שהוא לקח איתו, ובין הדברים שהיה שם, עם הכי צפוף הזה, זה מה שהיה סגור בתוך שקית כזאת אטומה למים, והיה פה בפנים, כנראה, את הגמרא שהוא למד באותו זמן, גמרא מסכת סוכה, יש פה גם סימן איפה הוא הגיע, וזה מה שהוא ניצל את הזמן באותו נמר כשהם היו, בפנים גם היה ספר שהוא קיבל מהישיבה, קריית שמונה, של דיני צבא, ומה שעוד דבר מדהים, זמירון לשבת, הוא חשב שהוא ידע שהוא יש שם שבת, בבית אגב הוא לא כך שר, היינו תמיד כועסים עליו למה הוא לא מצטרף, אבל זה היה חשוב לו כן, שיהיה איזשהו יידישקייט, שיהיה קצת, כנראה בזמן שהם היו שם. אז זה דבר שפשוט עובדתית, גילינו, הוא לא סיפר, לא ידעתי שזה קיים, אבל זה היה, מצאתי את זה בתוך הדברים כשפרקתי את מה שקיבלתי ממה שהוא לקח איתו לנמר, לפנימה לתוך עזה. אז זה רק עוד הוכחה לכך שהוא המשיך וניסה להשקיע את זמנו ומרצו בנושא של תורה ולהמשיך הלאה. חלק מספר האבות, יש פירוש שאומר שאנחנו, שספר האבות בכלל כתוב, כי לכאורה יש רש"י הידוע בתחילת ספר בראשית, שלכאורה הוא היה מיותר, היה צריך להתחיל בפרשת בו, החודש הזה לכם, שזו המצווה הראשונה.
אז יש כל מיני פירושים. אחת הפרשנויות הם שנתנו לנו את כל הסיפור המפורט של לעבוד, בכדי שנלמד מהם, נלמד אורחות חיים, נלמד דרך חיים. אז רציתי להביא כמה דברים שאני חושב שאפשר ללמוד, שאחיה למד או עשה. זה הוא לא אמר לי, זה שוב, זה פירוש שלי, התחבר לי ישר כששמעתי איך זה קרה, והבנתי גם את התהליך שזה קרה, שאני אפרט אותו בהמשך, כפי שאמרתי, על עקדת יצחק. עקדת יצחק, בהתחלה כשלמדתי, כשהייתי צעיר, חשבתי, טוב, הגבורה הגדולה היא של אברהם. יצחק ילד קטן, אבא לוקח אותו, הוא עושה מה שאבא אומר לו. ואחר כך רש"י שם מסביר שיצחק לא היה ילד קטן, היה בן 38. ילד 38 יכול להגיד, אבא, לאן אתה לוקח אותי? מה זה? אבל הוא לא אמר את זה, הוא הלך עם אבא, הוא הבין שזה כיבוד הורים, והבין שהקדוש ברוך הוא ציווה את זה, והוא עושה מה שאומרים. אז הוא הקריב את עצמו, אני לא יודע אם זה פחות או יותר מאבא, אבל זה אין ספק שזה מעמד מאוד גדול. אותו דבר אני רואה שהאחיה פה עשה את אותם דברים, הוא הכין את עצמו לפני, והגיע גם לשלב הזה של הזה, ועשה את זה בידיעה גמורה, בראש צלול, וידע לאן הוא הולך. הוא לא רצה למות חס וחלילה, זה אולי ההבדל עם יצחק יבין שהוא הולך ממש למות, והוא, האחיה לא ידע את זה, אבל הוא לא התחשב בנושא הזה, זה לא עניין אותו שזה מה שעלול לקרות מהסיפור הזה. הרב רונס אמר, אני בכל זאת רוצה לצטט, הקטע של אחיה שלמד והעמיק. אז הוא למד, כמו שהוא למד תורה, מסתבר שהוא גם למד דברים אחרים. ובתורה עצמה הוא העמיק, והוא העמיק גם בנושא של תורה בשילוב עם מלחמה. זאת אומרת, הוא למד, יש לו גם ספר אגב של מלחמה, יש שם כל מיני תיאוריות של מלחמה ואיך צריך להתכונן ומה צריך לעשות. והספר הזה שהרב רונס ציטט קודם, של הרב עודד ולנסקי, שהוא היה תלמידו של הרב צבי יהודה קוק, הוא הקים אחר כך את ישיבת הר המור, והוא יש לו ספר שנקרא מעשה מלחמה, ואני ראיתי את הדפים האלה תלויים שם בשנה האחרונה על הארונית של אחיה, פה ושם הסתכלתי, אבל לא ייחסתי את זה יותר מדי חשיבות, אבל עכשיו אחרי שזה קרה, אז כן העמקתי והסתכלתי בהתחלה, גם לא ידעתי בדיוק מאיפה הספר, כי לא כתוב, זה רק הדפים מצולמים, אין שם אפילו מספרי דפים, ואין שם, לא כתוב ממי זה ומה זה. ואז ביררנו עם הרב שלו, הרב ישי, לא משנה, ברח לי השם, הרב שלו, סליחה? לוינגר, נכון, הרב שי לוינגר מישיבת קריית שמונה, והוא אמר כן, זה של הרב עודד ולנסקי, מה שאמרתי לכם. ואכן שמה, אז מצולמים 5 עמודים, ויש מרקור בצהוב של מה שחשוב לו. ואחד הדברים שהרב רונס קרא, אני אחזור על זה בכל זאת, שהוא העמיק ורצה ללמוד, הוא נאות לו ללוחם, לסגל לעצמו את דרך הישרה, את הזהירות הגדולה ואת הזריזות היתרה בכל ענייני המלחמה, ולהיות שקוד ולקנותם באופן כל כך יסודי, עד שתהפכנה לו לקניין נפשו ממש. זאת אומרת, זה היה חשוב לו הדבר הזה, והוא התעמק בו, והוא שם את זה מול עיניו בגובה העיניים, בכדי שכל פעם שהוא יצא מהחדר הוא יראה את זה מול עיניו. אז יש שם עוד כל מיני משפטים שצריך לעזוב, לא לחשוב על אישה, זה אני חושב שגם הרמב"ם אומר את זה, לא לחשוב על האישה ולא על שום דבר. כשאתה הולך למלחמה, למרות כל מה שזה יכול לגרום לאחרים, אתה צריך להתנתק מזה, ואחרת חס וחלילה יכול להיות בזה חילול השם וכו'. אז זה דבר שהוא שוב, הוא במודע הלך ונכנס לנושא הזה והתעמק בו גם כן עד הסוף. עוד דבר שראיתי, אחיה שילב בדברים שלו, במיוחד אני חושב בשנתיים 3 האחרונות, אז חוץ מלימוד התורה, הוא גם למד מדעים. ויש לו כל מיני ספרים שאצלו נמצאים על המדף עדיין, שהוא ביקש בזמנו, כל פעם היה קונה ספר נוסף, והוא התעמק פה, כמו המשפט האחרון של פרמה, או תורת ההצפנה, או משהו כזה.
אז הוא מאוד מאוד עניין אותו הנושא הזה, והוא העמיק בנושא הזה, הוא חקר מאוד את נושא מלחמת העולם השנייה. אבל בנוסף לדברים האלה, הוא ניגן פסנתר, הוא החליט שהוא רוצה ללמוד פסנתר, קנינו לו פסנתר, הוא למד לבד. ואז הוא רצה גם ללמוד גרמנית. אני חושב שהשילוב הזה של המלחינים, שהם חלקם גרמנים, שם מוצרט, בטהובן, אני לא מבין בזה מספיק לעומק, אני מבייש אולי את אחיה בקטע הזה, כי הוא נכנס פנימה, הוא לא לקח את זה מאיתנו, אנחנו לא שומעים מוזיקה קלאסית, לא אני ולא אשתי. אבל הוא התעמק, הוא למד את זה לעומק, והוא ניגן, נהנינו לשמוע אותו מנגן, כי בכל זאת אתה שומע את הבן שלך, למרות שזו מוזיקה שאתה לא רגיל לשמוע, ומאוד נהנינו לשמוע אותו, הוא הגיע לרמות יפות מאוד, בזמן קצר מאוד יחסית, מה שאני מכיר. ולכאורה נראה, ועוד דבר, הוא היה מאוד מאוד ביישן. היינו שולחים אותו למכולת, הוא לא היה מבקש שום דבר מאף אחד, הוא היה מחפש את מה שהוא רוצה, את מה שביקשנו לנו להביא, היה מתקשר, אני לא מוצא, אז אני אומר, אחיה, אז תשאל שם מישהו, הוא לא היה שואל. הוא היה ממשיך לחפש עד שהיה מוצא, ואם לא היה מוצא, היה חוזר אפילו בלי, הוא לא היה שואל אף אחד. או שאם היה עומד בתור לאיזה משהו, סתם דוגמה שנזכרתי אחר כך, היה לו שהן בעיות של מעין בצבא, ועד שהוא הסכים בסוף לשאול, לבקש שיבדקו אותו, הוא הגיע לחופל, אז יש שם תור. הוא כמובן נשאר עד הסוף, ולא הגיע לתור, כי נגמר הזמן. הוא אומר, מה? לא, הוא התבייש, הוא לא דחף את עצמו, הוא בדיוק הפוך. לעומת זאת, מצד שני, בקרב, זה בדיוק הפוך. הוא הראשון שרץ לכל דבר. ולכאורה שאלו אותי, איזשהו ראיינו אותי בערוץ 14, שאלו אותי, איפה הסתירה פה? ואז נזכרתי במה שלמדתי עם מורי ורבי, הרב זיני, לגבי רבי שמעון בר יוחאי, שאני זוכר שלמדנו, כששואלים שאלות, הרי לכאורה אומרים שאחד הטענות כנגד רבי שמעון בר יוחאי, יש אנשים שאומרים שלא הוא כתב את הזוהר, שבזוהר עצמו הוא מאוד מחמיר, ומצד שני בגמרא הוא מהמקילים תמיד, זה לא מסתדר עם האישיות שלו. אז הרב זיני הסביר שדווקא זה מסתדר עם האישיות שלו, אז הרב זיני יתקן אותי אם אני טועה, שהוא יחמיר על עצמו, אבל כשהוא בא לפסוק לקהל, שהגמרא היא נועדה לכל עם ישראל, הזוהר הוא מאוד מאוד מצומצם לאוכלוסייה מאוד מסוימת, אסור היה ללמוד את זה באופן כללי לשאר האוכלוסייה, ולכן שמה הוא להפך, הגדולה שלו הייתה בזה שהוא חיפש את ההקלות לכל דבר. אז אותו דבר, בקטע הזה, שוב, אם אנחנו לומדים מגדולים, אני לא חושב שהוא חשב על רבי שמעון בר יוחאי, אבל כשהוא היה צריך לעצמו דברים, הוא לא ביקש שום דבר, הוא לא התחנף לעבוד. מצד שני, כשהוא היה צריך לעשות דברים בצבא נגד, אז שם הוא התפרע, מה שנקרא, עד הסוף. אז זה שוב אחיה. עכשיו, נעשה את השתי תכונות. עושים עצר. מה? נעשה עצירה, נעבור לחברים, ואז... את הסיפור של הקרב. כן, הסיפור של הקרב בסוף. אנחנו ביקשנו מהחברים, מהכיתה, לשלח לנו תמונות של אחיה במהלך השנים, ואריאל נוימן הכין לנו מזה מצגת קטנה, אז אנחנו ככה נתחבר לדמות דרך התמונות. בבקשה, אריאל, אפשר? עוד לעוד ספר את הסיפור שלך, יש לך אחד יפה. גם כל הכאבים והחולשות שלך הפכו אותך אחד כזה, שלא מפחד ליפול, שלא מפחד לגדול. תו לתו נגן את הניגון שלך, יש לך אחד יפה. תרקוד כאילו העולם שר בשבילך, תראה הלב כבר מתרפא, ורק אל תפחד ליפול, רק אל תפחד לגדול. כל עוד לא הפסקת על החלום, אתה מנצח, כאילו
כאילו אין מחר לחיות היום, תחזיק רק להיום, כל עוד לא הפסקת לחלום, אתה מנצח, תעוף הכי רחוק שאתה יכול, כי יש בך הכל. קח מכל צייר את הציור שלך, יש לך אחד יפה, ואין שום דבר שיעצור אותך, תפליג לאן שרק תרצה, ורק אל תפחד ליפול, רק אל תפחד לגדול. חבריו של אחיה, בוגרי הישיבה, כואבים מאוד את אובדנו. נציג החברים, דוד מלחמו, יבוא וישתף אותנו בזיכרונות מהחברים. אחיה, 30 ימים ועוד לא מתעכל, 30 ימים ולא רוצים גם להקל. הרגשה לא מוסברת, מביטים בתמונות וזה פשוט מוזר. החיוך שלך המשיך להיות חסר אחרי התפילה, ביציאות של החברים, ואפילו סתם באיזו הודעה ששלחת בקבוצה. צחוק חמוד וקונדסי, שבאוזן פשוט לא יפסיק לצלצל. בתור חברים של אחיה אנחנו יודעים שהוא ישאיר פה משהו גדול יותר מחיוך או צחוק, כי הם דברים חולפים וגשמיים. הנשמה והמהות שלו נשארים, ורצינו לספר מהמעט שחווינו את אחיה בתור חבר מהבית. באחיה התבטא מוטיב של קבלת החלטות, כאילו היה מאוד החלטי. היה לו חשוב באמת לא לזוז מההחלטות. החלטה זו החלטה. הוא החליט שהוא אוכל בריא, אז הוא אוכל בריא. הוא החליט שאחרי אבניה הוא נשאר בקשר עם החבר'ה, אז הוא עושה את זה. פיתח שיחה מאפס בפרטי. היה לו איזה הרגל כזה אפילו בקבוצות וואטסאפ, כל אחד היה שולח הודעה בקבוצה, והוא היה מגיב בפרטי כדי לפתח שיחה ככה. כאילו, באמת לשמוע מה קורה עם אותו בחור ששלח את ההודעה. גם אחרי שלכאורה התפצלנו, אם הוא לא התראה עם אחד מאיתנו פרק זמן כזה או אחר, לאחיה היה חשוב באמת לשמור על קשר עם החבר'ה. היה דואג לשלוח הודעות מדי כמה זמן, הודעות התעניינות, לא מזויפות כאלה, אלא ממש חתירה לדעת מה קורה איתנו. איך עברה עלינו השבת, איך בישיבה או בכל דבר שעשינו בדיוק. עם זאת, בסוף שיעור א' הוא החליט, כמו שאמרנו, החלטה לעשות יום סיירות, והוא התכונן לזה כמו שצריך, מי שהכיר אותך בכושר מעולה כל חייו, והוא לא קיבל את מה שהוא רצה. אבל בחיים לא שמענו אותו, אומר, אחרי זה כאילו לא מבין, איך לא העבירו אותי, איך לא קיבלתי, כאילו, בסדר, אני אמשיך להתאמן ואמשיך לעשות מה שנעשה. הוא פשוט לא היה מתעכב על זה. הייתה לו דרך וזו הדרך. הוא התאמן הכי טוב שאפשר, אבל לא נתן למשהו להפיל אותו. בחר בדרך השם ממש. המשיך במגמה שלו פה בעולם. מה שהביא אותו בסוף לדרגה הגבוהה ביותר שיש. בדרגה הגבוהה ביותר שיש לנו שם, כמובן. יש פסקה במסילת ישרים שככה הזכירה לנו אותו, שישבנו ככה לכתוב. זה בפרק בדרך קניית הזהירות, שמראה לנו מהן שתי הדרכים בהם אדם יכול להיזהר בעולם הזה. בתחבולות היצר הרע. הדרך הטובה והראשונה היא לאנשים כמו אחיה. הרמח"ל כותב לשלמי הדעת, בעצם מי שבוחר בעלייה על דרך השאיפה לשלמות. למדרגה גבוהה, הוא ממשיך הרמח"ל. כי רק השלמות הוא הדבר הראוי שיחמד מהם ולא זולת זה. חוץ משאיפה לשלמות לא עניין אותו דבר. כי מי שהגיע להבנה זו, כל הבנה אחרת תהיה בשבילו חסרון מהשלמות, מה שבשבילו צרה גדולה ורעה רבה. על כן לא יבחרו אלא להרבות בהם ולהחמיר בכל תנאיהם, ולא ינוחו ולא ישקטו מדאגה, מדבר, פן יחסר מהם מה שיגיע אותם אל השלמות אשר הם חפצים. בדיוק הוא הגיע להבנה כזו עמוקה ונכונה כלפי החיים. כל מה שהוא לא בשאיפה לשלמות, זה מרגיש לו צרה, הוא מרגיש ברע. הוא היה מאוד מאוד כאילו ביקורתי כזה כלפי עצמו. ככה, כאילו, כל כך הוא נזהר לעשות את הכל כמו שצריך, לפי התורה.
כך ששום דבר לא יזיז אותו מהשאיפה אל השלמות. כי הוא לא ויתר לעצמו, היה ביקורתי כלפי עצמו, כך ששום דבר, שום יצר הרע כזה או אחר, בין אם זה גשם תוך כדי ריצה, שלא משנה גשם לא גשם, הוא רץ, כי הוא החליט, כמו שאמרנו, החלטה. והוא לא, זה חלק מהמגמה שלו, אז הוא רץ. ובין אם זה דבר שיכול לעכב אותו בבחירה מסוימת. אבל כמו שאמרנו, ההחלטה של אחיה זו החלטה. בעזרת השם שגם אנחנו נזכה ללמוד מאחיה להחליט להיות על מגמת השם בעולם, ולא לזוז ממנה אפילו פסיעה אחת. אחיה בחר לא להיכנע ליצר הרע בכל תחומי החיים שלנו, זה אחד הדברים הגדולים שהוא ישאיר פה בעולם שלנו. זה שיעור גדול לחיים. תודה רבה. אחיה נפל בשעת הקרב. אני מבקש מעמוס לבוא ולתאר לנו את הקרב עצמו, את הנפל. אני אתאר את התקופה משמחת תורה, שאז שמחת תורה היה בבית, הוא מוקפץ לבסיס, ועד שהוא, אמרו לי לא להגיד נפל, הוא עלה למעלה. אולי קודם חשוב לי כן לציין על הרב שי לוינגר שהיה ראש הישיבה שלו, ראש הרם שלו בשנה וחצי האחרונות, מאז שהוא הגיע לקריית שמונה, ישיבת קריית שמונה, עד שהוא סיים שמה. הוא לקח אותם, אני יודע שלא מקובל בכל מקום, גם לא שמה, אבל הרב שי לוינגר ישב עם כל אחד בארבע עיניים ואמר לו לנתח את עצמו, להפיק סיכום של מה שהיה עד עכשיו ולנסות להפיק לקחים להמשך. זה דבר שאגב לכל אחד קשה, אני לא יודע אם אני יכול ככה לעשות את זה כמו שהוא עשה. אחיה באופן טבעי אמר לו, הרב, אתה יודע, אני לא טוב בזה, תוותר לי בנושא הזה, אבל הרב התעקש. ואז אחיה הוציא מעצמו 6 מילים, 5 נקודות. הוא אמר, דבר ראשון הוא אמר סקרנות, וזה אנחנו כבר תיארתי קודם את כל הדברים שהוא התעניין בהם, בהחלט היה סקרן. דבר שני מסודר, שזה גם כן היה משהו, כל הדברים שלנו מסודרים פיקס. גם היום עדיין החדר שלו ממש נמצא, וכל דבר שהוא, תמיד חיילים אמרו, שהמיטה שלו הייתה הכי מסודרת. בקריית שמונה סיפרו החברים שלו שאצלו כל הפינה שלו הייתה פיקס, והוא לפעמים קצת עזר גם לאחרים לסדר כי זה הציק לו בעין, ושהיה מקפל לחבר שלו את השרוולים. דבר שלישי שהוא אמר, אדיש, עכשיו הכוונה היא אדישות, מה שדיברתי קודם, שהאדישות היא לקפל מה שאחרים יגידו על מה שאני עושה. אנחנו נראה בהמשך גם שהוא ממש לא היה אדיש בהתנהגות בכללי. אבל האדישות היא, הכוונה היא במידה הטובה הזאת של לקחת, לעשות מה שאתה רוצה ומה שהחלטת, ולא לתת לרעשי סביבה להזיז אותך מזה. החלטי, דיברו פה, זה הוא כתב, כן, סקרן, מסודר, אדיש, החלטי. והדבר האחרון שהוא אמר, שזה מדהים, הוא אמר טובת הכלל. זה 5 הדברים שחשובים לו. טובת הכלל, זאת אומרת, מה זה כלל? כלל עם ישראל כמובן. זה מה שעניין אותו. ושוב, אלה הדברים שאנחנו רואים שממש הנחו אותו בדרך שלו עד אז וגם בהמשך. לגבי התקופה הזאת, מאז שמחת תורה. הם למעשה עוד לא סיימו את ההכשרה. יש טירונות והכשרה, זה היה צריך להסתיים 3 שבועות אחר כך. והורידו אותם, ואז הוא מתקשר אליי ביום ראשון, ואומר, אבא, אנחנו יורדים דרומה, סיימו בשבילנו את ההכשרה. מי שמכיר את הגשש, זה כמו סרג'י הוכשר, הוסמכת, מה שנקרא.
הם עוד לא סיימו, היה להם 3 שבועות אחרונים, שבוע מלחמה, שבוע קליעות, כל מיני דברים כאלה, וכמובן מסע קומטה, בטקס קומטה שכבר התכוננו לקראתו, אבל כל זה לא קרה, ירדו דרומה. ושם בשלב הראשון עוד התאמנו, אם אתם זוכרים, היה תקופה מיד אחרי שפרצה המלחמה הזאת, זאת שמחת תורה, אז חיל האוויר עבד. זה 3 שבועות, הם לא ידעו מה קורה, לכן קודם כל ירדו למטה. ואז הם המשיכו להתאמן שם פשוט, בעיקר שטח בנוי, ולקראת הכניסה. בתקופה הזאת יצאנו לנו לדבר יותר, היינו מדברים כל ערב, בהתחלה זה היה קצת יותר מוגבל, ואז אחרי 3 השבועות האלה, חלק מהפלוגה נכנס. אני לא אפרט פה את כל הזה, אבל לא היה מקום לכל הפלוגה בנמרים, הוא היה מיועד, הוא היה בהקצאה 0. הקצאה 0 זה אומר שהוא מיועד למסלול פיקודי. יש בכל מחלקה משהו כמו 4-5 כאלה, זו מחלקה של 42 איש, 5 חבר'ה מיועדים בהקצאה 0, הוא היה ביניהם. וזה אומר שמיד אחרי הטירונות הם הולכים לקורס מ"כים, והם בעצם לא חוזרים בכלל, לא מצטרפים לגדוד. בדרך כלל, איך שזה עובד, בגולני או בשאר החטיבות, הצעירים נכנסים לגדודים, הם מתפזרים שם, הסגל שלהם בכלל מתפזר, הוותיקים בגדודים הולכים הביתה, משתחררים מהצבא, והצעירים נכנסים, תופסים את המקומות שלהם, וזהו, מתפזרים בגדוד, יש שם 4 פלוגות בגדוד. או במקרה הזה 51 החליטו שלא, הם לא פיזרו את הפלוגות האחרות, ושמו את הפלוגה שלו כפלוגה 5 בגדוד, עם המפקדים שהיו איתם בכל המסלול. וזה בעצם נוצר מצב שאין מספיק נמרים, כי הנמרים הם בהקצאות של שאר 4 הפלוגות. ולכן רק 1/3 מהפלוגה נכנס פנימה. הוא לא נכנס, הוא לא נבחר בשלב הראשון, והיה מאוד מדוכא מזה. כל פעם שהייתי מדבר איתו, לפעמים היה קשה לדבר איתו, מרוב זה הטריד אותו, ואז אמרו לו שהוא הולך לקורס מ"כים, הוא אמר לי משפט כזה, מה הם חושבים? שעם ישראל במלחמה, בשביל מה צבא קיים? בשביל מלחמה, יש מלחמה, ואני הולך לשחק בקורס מ"כים, מה הקטע? אני הולך להילחם קודם כל, בלי זה אני לא הולך לשום קורסים. זה היה ההתבטאות שלו בנושא הזה והדבקות שלו. ואז כשהייתה ההפוגה הזאת בהחלפת, כששחררו את אותם חטופים, ואנחנו שחררנו אצלנו כל מיני מחבלים, אז באותו זמן כל הפלוגה יצאה החוצה כפלוגה להתרעננות. כבר לפני שהם יצאו, הם החליטו שהם צריכים את הטובים איתם, והם הודיעו לאחיה, אתה נכנס. בשלב הבא שאנחנו נכנסים, אתה איתנו. מאותו רגע, מצב הרוח שלו התהפך, הוא הפך להיות המאושר באדם. אחותו קיבלה ממנו טלפון, והיא שואלת אותו, למה אתה כל כך מאושר? היא שמעה בקול שלו, את האושר שלו, למרות שהוא לא אמר לה כלום על זה שהוא נכנס, לא נכנס, הוא לא סיפר את זה, רק לי הוא סיפר. אבל היא הרגישה את זה, רק מספר לראות כמה הוא באמת היה מאושר. ובשלב הזה, הוא כולו, אני קורא לזה ההכנה לעצמו, כמו שדיברתי על עקדת יצחק, יצחק הכין את עצמו לקראת העקדה, הוא הכין את עצמו לקראת זה. הוא עבד יומם ולילה לשפצר כל דבר שיש לו, בכדי שזה יהיה ברמה עוד יותר, ואני בטוח שכבר היה ברמה הכי טובה, אבל עדיין הוא המשיך לעבוד על זה, בכדי שזה יהיה עוד קצת יותר טוב. ואז כשאמרו לו שהנמרים יוצאים מהשטח, הוא הראשון, זה חיילים סיפרו, אני לא יודע, כי לא הייתי בתקופה הזאת כבר, עדיין פה הייתי בקשר, הוא עדיין לא נכנס. אני גם כן יודע מאותה תקופה, שבערב אחד הוא אומר לי, אבא, היום אני לא יכול כל כך לדבר, כי אני צריך לטפל בנמרים. אף אחד לא מינה אותו, הוא חייל כמו כולם, 2/3 מהפלוגה בחוץ, אבל הוא ראשון רץ לטפל בנמרים. וזה לא פשוט הטיפול בנמרים האלה אחרי שהם חזרו מחודש בשטח, והם לא יצאו כמעט מהנמרים. בנגדה הראשונה הם היו חודש בתוך הנמר, כמעט לא יצאו ממנו, כי לא אישרו להם בגלל הנונטטים וכל מה שהיה שם. אז הם עשו הכל בפנים, כולל צרכים, כולל כמובן אוכל וזה, אני לא יכול לתאר לעצמי, אני יודע איך זה נראה במצב רגיל של אימונים, אז פה בכלל, כשזה מלחמה מרשים לעצמם הכל, המשמעת קצת היא אחרת. והוא רץ ראשון לטפל בנמרים האלה, לקח את זה כמטלה שלו אישית.
עוד דבר שהוא לא רצה שכנראה יפריעו לו, הם יצאו משהו כמו שבוע, יומיים לפני שהם יצאו להיכנס חזרה, הכניסה חזרה הייתה ביום חמישי לפני שנגמרה הפסקת האש. הפסקת האש הסתיימה ביום שישי, מי שזוכר ב7 בבוקר. יום חמישי קודם הם חזרו חזרה פנימה, לא היינו בקבוצת וואטסאפ של ההורים כי הוא לא הכניס אותנו אליה. ושוב, אני חושב שהוא, בקטע של ההתארות הזאת, הוא לא רצה שנפריע לו. הוא עכשיו היה בקטע שהוא הולך לעשות את מה שצריך, את השליחות שלו. אני לא יודע אם היה מודע לזה, אבל זה משהו, זה בפועל עובדה שזה מה שהוא עשה. באותה תקופה גם, אחד המ"מים שבא לבקר אותנו, מי ששרד, שהוא ראה את אחיה מתחילת הטירונות, זה כבר היה מעט 7 חודשים, כבר 8 חודשים שהוא היה איתו. הוא אמר שהוא לא ראה את אחיה זורח מעולם בצורה הזאת, הוא כל כך שמח, כל כך התלהב לקראת, ועוד שעוד גם שמענו על חיילים אחרים, היו חיילים שגם ניסו להתחמק עם גימלים וכאלה. הוא, כל מה שהוא רצה. אני זוכר, סיפרתי על הבעיות שהיו לו בקיבה, אמרתי לו, אתה חייב לטפל בזה עכשיו, בזמן ההפוגה הזאת, בחודש שהיה בחוץ, כי אמרתי לו, אתה אחר כך כנראה עוד פעם תהיו בתוך נמרים, זה 10 חבר'ה במקום צפוף כזה, אתה אומר לי, אבא, מלחמה, עכשיו לא כואב כלום, אין שום בעיות, הכל יהיה בסדר, בעזרת השם. זה היה הנחישות והמחשבה שלו על מה שצריך לעשות. ואז הם נכנסו פנימה, מאותו רגע שהם נכנסו, אני עוד דיברתי איתו, לא דיברתי, הסתמסתי איתו ב-8:59, עוד יש לי, כתבתי לו איזושהי ברכה, ואמרתי לו שיעדכן אותי בבקשה מה קורה, כי הבנתי שהוא עומד להיכנס. הוא אמר לי שהוא יעדכן, והוא לא חזר אליי. בסביבות 12:01 כתבתי לו שוב מה קורה, זהו, פה כבר היה רק לי אחד, יותר לא שמעתי ממנו. וכל מה ששמעתי מעכשיו זה מחברים. בתקופה הזאת של השבוע הם נכנסו בחמישי, והם היו בתוך הנמרים, בתוך עזה, עד, הוא נהרג בשלישי אחר כך, זאת אומרת שבוע וחצי אחרי זה, אז אני יודע שעד שישי אחרי זה, זאת אומרת שבוע ויומיים, הם היו בתוך הנמרים, לא יצאו מהנמרים כמעט, למעט פה ושם טיפולים. מה שחיילים סיפרו בתקופה הזאת, שיש לפעמים, אתם יודעים, יושבים בתוך נמר, 10 אנשים, הם לא הכי, זה לא אותו ראש. הוא לפעמים דיבר איתי על סוג, אני מכיר גם את סוג החבר'ה. ובכל זאת, אז יש פה ושם חיכוכים, אנחנו רוצים לשמור ככה, יש כל מיני תורנויות שיש ביניהם בזמן הזה. והם סיפרו שכל פעם שעלה איזשהו ויכוח, הוא אמר, תביא את הרשימה אליי, הוא סידר את הרשימה ונגמרו הוויכוחים. למה? כי הוא לקח לעצמו את הדבר הכי בעייתי שהיה, אם זה לטפל בנמר ב3 לפנות בוקר, או כל מיני דברים כאלה, הוא עשה את זה בעצמו, ואז נגמרו הבעיות, כולם היו מבסוטים. אגב, זה גם היה מה שהדריך אותו קודם, זה קראתי לזה רדיפת השלום, זו תכונה של אהרון אבינו, שאם היה משהו קורה, הוא תמיד לקח את העניינים אליו וטיפל בהם כך שהוא לוקח את זה על עצמו. הוא אמר למי שעושה את הרשימות שמירה, הוא בא אליו ואמר לו, שים אותי במקום הכי רחוק, יש שם הבונקר היה 2 קילומטר מהבסיס, בחושך, לא נעים, שים אותי שם בין 2 ל-3, השעות הכי קשות. הוא ביקש שככה יהיה, בכדי שזה מראש פותר בעיות. אגב, דברים דומים שמענו גם לחברים שלו, אני לא אעלה אתכם. גם בישיבה וגם בחברים בשכונה שהוא נפגש איתם. אז זה לגבי התקופה הזאת של השבוע הזה ששמעתי, כמובן לא ממנו. ואז ביום שישי הם קיבלו פקודה לרדת מהנמרים. את הנמרים כנראה ששניים נפגעו גם כן, שלחו אותם לטיפולים בארץ. עד עכשיו לא כל הפלוגה הייתה שלמה, מבחינת חיילים. והם התחילו לתאר רגלית. אגב, זה אני בטוח, אני יודע בוודאות שהוא פרח. כי הוא תמיד אמר לי, שמה זה הדבר הזה, מה זה הנמרים האלה? הוא התאמן, ולמה? ללכת ברגל. מה זה, אני יושב בתור, מה, אני שריונר? לא שחלילה אני מוריד משהו משהו, אבל הוא לא מצא עוד שריונר, הוא רצה ללכת ברגל. והנמר, לשבת בתוכו, עצבן אותו. אז אני בטוח שזה שימח אותו מאוד. ואז הם התחילו פשוט לתאר בתים בתוך סג'איה. סג'איה זה הקסבה של סג'איה במיוחד, היא שכונה מאוד צפופה, טנקים לא יכולים להיכנס שם.
ולא הנמרים וזה, לכן את הנמרים התפטרו, עכשיו הלכו רגלית, וכנראה שקיבלו החלטה לתאר בית, אז לא רק הם, יש שם עוד חטיבות ועוד, גם כל חטיבת גולני, ועוד חטיבות נוספות שעבדו שם בשכונות מקבילות, לכן גם היו הרבה מאוד הגבלות שלא יראה ירי דו צדדי, לא ניכנס פה לפרטים, אבל הם תיארו שם, הבנתי, בית אחרי בית, ימים שלמים, עד יום שלישי. יום שלישי, עד אז מה שסיפרו החברים, שוב, זה כל מיני חברים, הם פגשו הרבה מאוד פירים שטיפלו בהם, כל פעם שהם פגשו, אז הביאו הנדסה, לפוצץ וכל זה, הרבה מאוד נשק שהם מצאו שם ותחמושת והרבה דברים, אבל לא הייתה להם התקלות ממש. פה ושם היה נדמה משהו, ירו, אבל לא היה ממש משהו רציני. באותו יום שלישי אחר הצהריים, בסביבות 4 אחר הצהריים, היו שם שתי מחלקות שעבדו, מחלקת הביינישים שדיברתי עליה קודם, שהמ"מ שלה שמו קרוואני, והמחלקה שלו. המחלקה שלו הייתה, תשימו לב גם כן, שתי כוחות היו במחלקה שלו, כוח חיו, צוות חיו זה המ"מ, וצוות אחיה. אחיה, למרות שלא עשה שום הכשרה, הוא קיבל אחריות על כיתה, על חלק, על זה. למה לא היה שם ממקף? לא, אני שמעתי דברים, לא רוצה להגיד סתם, אבל בפועל זה מה שהיה, היה כוח של המ"מ וכוח של אחיה, והם נעו ביחד בכל הזה. אגב, גם בטירונות כבר ראו את היכולות שלו, ולכן הוא הוביל בסוף הטירונות תרגילי כיתה. בדרך כלל לא נותנים את זה לחיילים, ובטח לא בזמן טירונות. אז הוא הוביל תרגיל כיתה יבש רטוב, גם בשטח בנוי וגם בשטח פתוח. הוא סיפר לי ככה פעם בצניעות, ושיבחתי אותו על זה, כי הופתעתי, אבל כן, הוא קיבל. אז גם פה, גם המ"מ שהיה, שאמרתי לך קודם, שחגי סגל שמו, שבא לנחם אותנו בשבעה, הוא אמר שמבחינתם, מבחינת פלוגה, הוא היה אחד המפקדים. וככה באמת התייחסו אליו גם בקרב, ולכן אני בטוח שהוא היה שם מאוד מאושר מהקטעים האלה. ומה שקרה עכשיו, התור של מחלקת הביינישים היה באותו יום לסרוק את הבתים או באותם שעות. ואז בית אחד לפני שקרה האירוע, המ"פ שמו משה ברון, גם הוא זיכרונו לברכה, קיבל החלטה שהם נשארים שם, מחפים להמשך, והכוח של חיו, המ"מ של אחיה, הוא ממשיך הלאה. וכך היה. אז חיו עם החוליה שלו, הם היו 4, נכנסו לתוך הבית, ברגע שהם נכנסו לבית הוא חטף RPG, המ"מ חיו, חטף RPG בחזה, הוא נהרג במקום. אגב, מה שהיה כתוב פה הוא לא מדויק, כי זה תחקיר שעשו בעיתונות, אני לא יודע מה הם עשו. אני עשיתי תחקיר עם כל החיילים שהיו שם, והמ"מ שנשאר בחיים, אז אני יודע קצת יותר פרטים. וגם אני יודע את הסוג הפגיעות, זה לא מטען. אז יכול להיות שהיה גם איזה מטען שם, אבל הוא נהרג מ-RPG. ותראו שם, תראורים לא נהנים, אני לא רוצה לפרט, אבל הוא נהרג במקום. יש שם תיאור גבורה יוצא דופן של החובש. החובש היה בחוליה של אחיה, שמו ערן אלוני. שהוא בלי שאף אחד אמר לו כלום, הוא פשוט רץ, יכול להיות שאחיה אמר לו, לא יודע, אבל הוא רץ פנימה אל חיו, בדק אותו, אמר ישר, אין מה לעשות, הוא הרוג, הוא דיווח על זה, ונשאר בפנים, בתוך מקום שירו ממנו, בתוך החדר הזה, בכדי להגן שלא יחטפו את הגופה, מה שאנחנו לא נדע לעולם, כי הוא נהרג גם כן בהמשך. אבל הוא נשאר שם, והוא היה בחיים, הוא המשיך לתפקד. מסתבר אגב, בדיעבד, עכשיו אנחנו יודעים, אחרי זה, שהכינו שם מערב חב"ד על הזמן, הם עבדו שם, המחבלים, יפה מאוד, ולא היה להם סיכוי, בצורה הזו שהם נכנסו, לא היה להם סיכוי. כי באותו מצב הם היו רבים מול מעטים, וגם הם היו בעמדות שחיכו פשוט. עכשיו תבינו, הם עשו שם סריקות של בתים כבר כמה ימים, 10 בתים ברובם, הם אמרו שבחלק מהמקומות ראו שאפילו עוד היה אוכל חם שם או משהו, זאת אומרת, הם היו שם וברחו, אז הם כבר היו רגילים שזה ככה, יכול להיות שזה
יש מישהו שאמר שחיו הממם, או בדרך כלל הממם לא נכנס ראשון, אבל הוא הרגיש משהו חשוד, היה לו משהו, היה נראה לי שיש תנועה משהו, ואז הוא בכל זאת החליט להיכנס ראשון, ואז הוא באמת חטף ונהרג. שלושת האחרים שהיו איתו נפצעו, הם יצאו החוצה, או שהם עפו החוצה, אני לא יודע, אבל הם לא היו בפנים, והם נפצעו בינוני קל, הם כולם בחיים ברוך השם, חלק דיברתי. ובשלב הזה אחיה הבין שהוא בעצם המפקד של המחלקה, כי הממם נהרג, הוא בעצם הבכיר עכשיו, הוא הכוח השני. לפי התיאורים של חיילים עוד פעם, הוא חילק זרות לחיילים שהיו שם, שוב, בחור שעוד לא סיים את ההכשרה שלו בכלל, עוד ההכשרה המקורית ובטח לא הכשרה פיקודית כלשהי. חילק זרות לחיילים שנשארו, לקח אחורה את הפצועים, ורץ למ"פ, אין לו מכשיר קשר, במ"כ אין בדרך כלל מכשיר קשר, הוא רץ למ"פ, להגיד לו, להסביר לו את הבעיה, שיקח אחריות ויטפל בזה. המ"פ משה ברון הגיע לאזור, הוא חיפש, הוא לקח את המ"מ קרוואני, המ"מ של הביינישים, שבעצם סרק עד הבית הזה, לקח אותו איתו, הם חיפשו, הם לא מצאו מקום אחר להיכנס, והוא החליט להיכנס כי בפנים היה ערן אלוני, הוא תקשר איתם, הוא הסביר להם שיש עוד מחבלים בתוך הבית. ואז המשפט הזה שהרב יאיר כתב, משה אמר שניים אליי, אחיה קפץ ישר אליו, שם לו יד על הכתף, אני איתך. כנראה שזה היה כל כך מהר, כי מספר 2 של אחיה, היום עובדים בזוגות, תמיד אחד שומר על השני, אני חושב שזה בעיקר בעקבות הנושא, כי פעם אנחנו היינו עובדים חוליות 3, היום זה 4, ויש צמד לכל אחד, והם אמורים לשמור אחד על השני. הצמד של אחיה, הוא היה ראש הזה, והצמד שלו היה הנגביסט, שזה מקלע שנמצא לידו. הוא לא שם לב בכלל שאחיה נעלם, פתאום. הוא פשוט, אחיה רץ לשם, ואף אחד לא שם לב לזה שהוא נמצא עד כדי כך שלא ידעו אחרי כן שהוא בכלל נהרג. אמרו, לא יכול להיות, הוא לא הבחינו בכלל במהלך שקרה פה. אבל המ"מ קרוואני, הוא היה הצמד השני, המ"מ שהקצין השני זה היה קרוואני, והיה עוד חייל אחד שהוא מהחוליה הראשונה שהוא נפצע קל, הוא הצטרף. אז הוא סיפר את זה, שאחיה ישר על ידו ושם יד על הכתף של משה ברון, אמר אני איתך. ואז משה ברון נכנס גם כן פנימה, אני לא יכול לשפוט את מה שהיה פה כי לא הייתי שם, אבל היה עוד RPG עכשיו, אחיה נהרג במקום, ומשה ברון נהרג במקום, וערן אלוני, החובש ששכב שם, נהרג גם מאותו RPG. זה תיאור המקרה עצמו. רק שתבינו, הם כל כך כנראה להם בתפיסה שאחיה חייב להיות פה משהו זה, הם היו עדויות, לכאורה, לא יכול להיות, כן, אבל היו עדויות כאלה של חיילים שאמרו מהחוליה של אחיה, שראו את אחיה מפנה פצועים, שלא יכול להיות, הוא לא היה כבר, והם לא קלטו בכלל שהוא נהרג, הם עד הרגע שלא קיבלו את הגופה וזיהו, הם לא קלטו שהוא בכלל גם היה בפנים שם, כי כל זה קרה. בכל אופן, גם אי אפשר לשפוט במצבים כאלה, אתם יודעים, אנחנו יכולים להתכונן הכי טוב, להיות הכי חזקים ולחשוב הכי זה, ברגע שאנחנו עומדים בקרב מול יריות שיורים בסכנת נפשות ממש, המבחן האמיתי זה שם, ואנשים הכי טובים יכולים להתנהג אחרת, לא נשלט בכלל. אחיה פה הוכיח את עצמו מעל ומעבר שהוא היה כולו נחוש ודרוך ומוכן לכל מה שהיה צריך שם. בהמשך מה שקרה, הקשר מ"פ, הקשר של המ"פ לא נכנס איתו, זה גם קצת מוזר, אבל הוא היה מאחורה, הוא עף מההדף, אבל הוא התעשת והוא דיווח, לא נשארו קצינים, כן, המ"מ נהרג, המ"פ נהרג וקרוואני נפצע, לא דיברתי על קרוואני, המ"מ הוא היה שם בכניסה, הוא לא נכנס ממש, הוא עוד חיכה לכניסה, בדרך כלל זוג ראשון נכנס ועד השני. הוא חטף רסיסים בפנים וביד, הוא שבר את היד, והוא כנראה שאף גם הרבה עשן של הערב, והוא עף אחורה, הוא ניסה עוד לדווח והתעלף. רואים שהוא גם אמר למ"כ שלו שיקח אחריות, זו מחלקה אחרת, שמחלקת הביינישים. וממנו השגתי את האינפורמציה שאמרתי קודם. וגם, אז אותו קשר דיווח עכשיו לגדוד. פלי זה מח"ט
מח"ט גולני, הבין שיש פה בעיה, הוא דיווח שהוא לא רואה את הגופות. אז חששו מאוד שהולכת להיות פה עוד פעם חטיפת גופות, וגולני יש להם כבר טראומה מאורון שאול ומה שהיה קודם, אנחנו לא רוצים להיכנס לדבר כזה. אז למעשה בשלב הזה המח"ט הקפיץ את כל החטיבה לחלץ את הארבעה האלה. היה ברור שיש 4 הרוגים שהם לא מוצאים אותם, לא רואים אותם. ואז מג"ד 13, גדוד 13 הוקפץ לשם, גדוד הסיור הוקפץ לשם, 53 זה גדוד הטנקים עם מה שהם יכולים, אני הבנתי שבאו רגלית לשם, המג"ד ועוד מישהו, עוד זה חפ"ק שלו. ו-669 זה יחידת חילוץ, לא שייכת לגולני, אבל היא הייתה שם באזור, והם גם כן, הפלוגה הוקפצה לשם גם כן. ומה שקרה בשלב הזה, שתבינו את המערב הזה שהכינו להם, מג"ד 13 אגב, תומר גרינברג, הוא ידוע, כנראה היה מיועד להיות המח"ט הבא, איש רב אשכולות, משכמו ומעלה. עשה איזשהו איגוף בכדי פשוט לחפות על הכניסה לבית הזה. בדרך לשם, או שהוא כבר התמקם שם, הוא חטף גם כן, הוא ומ"פ שהיה צמוד אליו, אני לא זוכר את שמו של המ"פ, שניהם נהרגו. ואז בן בסט היה, זה אקס מח"ט שישב בקדמית עם המח"ט, לא עם המח"ט, עם פלי, יש חפ"ק ויש קדמית. קדמית זה מערכת פיקוד של הגדוד, של החטיבה, סליחה, הוא לא ישיב עם הגדוד, הוא בעצם מתכנן תמיד את המהלך הבא. הוא כבר גמר את תפקיד מח"ט, הוא היה אמור להשתחרר בקרוב, והוא בא, הוא זעק לעזור בלחימה שם, והוא בעצם, אומרים, היה צל של פלי, בעצם הוא עושה את כל המהלכים ומדבר ישירות עם פלי מה לעשות. פלי הבין שיש לו פה עניין חטיבתי, והוא חשש מאוד מדוד צדדים למה שקורה, ביקש ממנו לנהל את הקרב הזה, אז הוא רץ לתוך הזה וגם הוא נהרג שם. הוא הספיק עוד לשנות את הקשר אצל הקשר מ"פ, ואז הוא נהרג שם גם כן, ובהמשך, או במקביל, אותו 669, המ"פ וחייל שלו, גם נהרגו שם. וזה הכל מאש נוספת שהיה עם הערבים שהיו למקום הזה. זאת אומרת, המקום הזה היה מחוסה טוב. אני לא יודע בדיוק מה, אבל יכול להיות שהם למדו את דפוס הפעולה שלנו, שאנחנו הולכים בית, והם חיכו באיזשהו בית עם מספיק כוח מסביב, יש שם עדויות ל-RPG שנשמע מחוץ לבית, היה שם בתוך הבית. אז היה שם קרב שנהרגו, אני חושב שעד היום בקרב אחד, לא מדבר על מטענים שקרו, זה בקרב שהיה ממש מוזר, יש שם 9 הרוגים, 3 חיילים ו6 קצינים, בכירים, מח"ט, מג"ד, 3 מ"פים, שקרה עד היום. עמוס, תרשה לי שאלה, למה הם לא הפציצו את הבית? למה חיל האוויר לא הפציץ? קודם כל, הבתים שם הופצצו, אני ראיתי תמונות, אז הבתים שם חצי קרוסים, אבל עדיין, חיל האוויר שהוא מפציץ מלמעלה בית, אז יש כל המפירים וכל זה, הם יושבים שם למטה וצוחקים, לא קורה להם הרבה. אז לכן רצו, וזה נכון שצריך לתאר כל בית. עכשיו, למה צריך כנס יותר עם אש וכל זה? אני חושב שגם חסכו קצת תחמושת, יש כל מיני סיפורים לגבי זה, וגם חששו מירי ישר, כי לא יודע, כל בית שאתה נכנס, רימון, אש, חששו מאש בגלל שיש כוחות מקבילים לצדדים, כי עבדו במקביל, אז רוצים לעבוד מהר, זו שכונה מאוד צפופה עם אלפי בתים, אז היה פה שיקולים לפה ולשם, אני לא יודע, זה מישהו ברמה גבוהה אתה צריך לשפוט את כל המערך הזה, אם נכון או ככה לעשות, אבל כן, זה שאלות טובות שצריך לשאול, ושוב, אנחנו פה, קשה לנו לשפוט, אנחנו לא היינו שם, זה לא... אבל זה מה שקרה, זה עבד לנו שם דברים מאוד מאוד קשים. זהו, תודה רבה לכם. תודה רבה לעמוס על הדברים המרגשים, שאומר לנו בדמות מיוחדת את דמותו של אחיה. מבקש מהרב יאיר, דברי סיכום. תודה רבה. חברים יקרים, דבר ראשון, אני רוצה להגיד תודה רבה לכבוד מורי ורבי הרב זיני שקיבל אותנו בנוכחותו.
הרב יורם שמיר, לכל המשפחה. ואני רוצה גם להגיד לכם, תלמידים יקרים, זה לא פשוט לשבת, לתת כבוד, להיות בשקט, ואתם עמדתם במשימה. אני בטוח שדבר כזה, עצם המקום הזה שאתם מאפשרים לבוא ולדבר וקולטים את זה, יש בזה נחמה. אנחנו שמענו המון דברים, ועמוס היקר וכל המשפחה, מנשה, אבישי, יצחק, ניתאי, תדעו, אנחנו לוקחים מפה חומר לעבודה. זאת אומרת, ברוך השם, המחנכים היו פה, שמעו. תכננתי להגיד לו דברים, אבל אנחנו לא נכביד. ויש הרבה מה ללמוד, ואנחנו נלמד בעזרת השם. ושהקדוש ברוך הוא ישלח נחמה גדולה. ובעזרת השם שנזכה לראות שהקורבן האדיר הזה הוא לא יהיה לשווא. שיחסלו את כל הרוע, את כל הרשע. נוכל גם בעזרת השם להתיישב בארץ קודשנו, בעזה, בארץ קודשנו, חלק מהארץ שלנו. ואז בעזרת השם שתהיה נחמה גדולה. תודה רבה לכם חברים. אנחנו, בגלל שמדובר פה בעניין לאומי, אז אנחנו נשיר התקווה, ואני מאמין כמובן. ושוב תודה רבה וישר כוח לכל התלמידים. יש אריאל, יש את זה... טוב, אז נשאיר. קולות בלבה בנימה נפש יהודי הומיה ופתם מזרח קדימה היי לציון צופיה התקווה בת שנות 2000 להיות עם חופשי בארצנו ארץ ציון ירושלים להיות עם חופשי